בדיוק? בבקשה, אפשר לדעת? נרדד, לעשות ממש לא לדעת לעשות. זה צורה של פיל. אבל לא יצא לי טוב. בואי נעזור לך. תעשי שוב. זה נהפוך, שלא? מה יצא לך? אבל תסתכלי רגע שנראה את הפרצוף שלך ככה. אבל יש לך קמח על הגבות, את יודעת? יש לך קמח על הריצים. יאללה, איזה יופי של גיות. יאללה. תמרי, נראה לי שזה מספיק? נכון? מה רגע? היי! אבי, לא עם הראש למטה. היי! נועה, זהו, נו. נועה, זהו, ביי ביי. ביי ביי, תמר, זהו, ביי ביי. ביי. הופ. נעלה למעלה ונרד למטה. הופ. נעלה למעלה וניפול. זהו, קל לרדת למעלה. תמרי, למה את מגרשת אותה? תראי, תיפול. תמרי, רגע. תראי, בבקשה, תראי. תראי מה הולך פה. אני דוחפת אותה עם הכיסא. אני דוחפת אותה מהכיסא. תגיד לזוזי. עד כאן, עצור. היא מחבלת אותי. מה? בואי, קחי. איזה פרצוף. דסווידניה? זה מה שאת אומרת? דסווידניה. אני לא רואה אותי. את לא רואה אותך כי אני מצלם אותך. נועה, תמרי, את תציקי לה. דסווידניה. תמרי. דסווידניה. למדת מילה ברוסית? זהו זה? דסווידניה? דסווידניה. נועה, תראי תמרי. תגידי, נו. נועה, תגידי נו. נועה, תגידי אלו. לא. נו. No, carga la carota. לא יודעת. איך אומר חתול? חתול. אבל קרובקה. No, carga la carota. רגע. השפן הקטן שכח לסגור את הדלת, הסתנן המסכן וקיבל נזלת. לה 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 שיר לה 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 לה.
תמרי, איזה עוגיות יפות יש לך? מאוד טעים. תזרע את העוגיות. מה? תזרע את העוגיות. אני אראה לך עוד מעט. אני אראה לך את כל הסרט. מי הכי את העוגיות האלו? עבור מי? אני באבא. נכון. רגע, ומי עזר לך להכין את העוגיות? אמא. לאמא יכולה לטעום?